פרק ד. ויעש מזבח נחושת 20 אמה אורכו ו20 אמה רוחבו ו10 אמות קומתו. ויעש את הים מוצק 10 באמה משפתו אל שפתו עגול סביב, ו5 באמה קומתו, וקו 30 באמה יסוב אותו סביב. ודמות בקרים תחת לו סביב סביב סובבים אותו 10 באמה מקיפים את הים סביב, 2 טורים הבקר יצוקים במוצקתו. עומד על 12 בקר 3 פונים צפונה ו3 פונים ימה ו3 פונים נגבה ו3 פונים מזרחה, והים עליהם מלמעלה וכל אחוריהם ביתה. ועוביו טפח, ושפתו כמעשה שפת כוס, פרח שושנה, מחזיק בתים 3,000 יחיל. ויעש כיורים 10, וייתן 5 מימין, ו5 משמאל, לרחצה בהם את מעשה העולה, ידיחו בם, והים לרחצה לכהנים בו. ויעש את מנורות הזהב 10 כמשפטם, וייתן בהיכל 5 מימין ו5 משמאל, ויעש שולחנות 10, וינח בהיכל 5 מימין ו5 משמאל, ויעש מזרקי זהב 100. ויעש חצר הכהנים והעזרה הגדולה, ודלתות לעזרה ודלתותיהם ציפה נחושת. ואת הים נתן מכתף הימנית קדמה ממול נגבה. ויעש חורם את הסירות ואת היעים ואת המזרקות, ויכל חורם לעשות את המלאכה אשר עשה למלך שלמה בבית האלוהים. עמודים 2, והגולות והכותרות על ראש העמודים 2, והסבכות 2 לכסות את 2 גולות הכותרות אשר על ראש העמודים. ואת הרימונים 400 לשתי הסבכות, 2 טורים רימונים לסבכה האחת, לכסות את 2 גולות הכותרות אשר על פני העמודים. ואת המכונות עשה, ואת הכיורות עשה על המכונות. את הים 1, ואת הבקר 12 תחתיו, ואת הסירות, ואת היעים, ואת המזלגות, ואת כל כליהם, עשה חורם אביו למלך שלמה לבית אדוני נחושת מרוק. בכיכר הירדן יצקם המלך, בעבי האדמה בין סוכות ובין צרדתה. ויעש שלמה כל הכלים האלה לרוב מאוד, כי לא נחקר משקל הנחושת. ויעש שלמה את כל הכלים אשר בית האלוהים, ואת מזבח הזהב, ואת השולחנות, ועליהם לחם הפנים. ואת המנורות ונרותיהם לבערם כמשפט לפני הדביר זהב סגור. והפרח והנרות והמלקחיים זהב הוא מכלות זהב. והמזמרות והמזרקות והכפות והמחתות זהב סגור. ופתח הבית דלתותיו הפנימיות לקודש הקודשים, ודלתי הבית להיכל זהב.